חודשיים המורה שלנו פנתה אלינו והציעה לנו הצעה שאי אפשר לסרב לה. תלמידים, האם אתם רוצים להשתתף בהכנת סרט על עזר ויצמן? ודאי, אמרנו לה, אבל קודם כדי שתספרי לנו מי זה עזר ויצמן. השם שלו דווקא נשמע מוכר. אני חושבת שיש לי בבית דיסק שלו. תלמידים, אני חושבת שאתם יודעים מה צריך לעשות כאשר יש לכם שאלה ללא תשובה. מחפשים בספרים. אז התחלנו לעשות עבודת חקר על עזר ויצמן. הלכנו לספרייה וחיפשנו מידע על האיש שהשם שלו נשמע חשוב. הייתה לנו הרגשה שהחיים שלנו מושפעים באיזשהו צורה ממנו. התחלקנו לקבוצות וכל קבוצה התמקדה בחלק אחר בחיים שלו. אפילו הוזמנו לבית של ביתו מיכל ושל בעלה דובי. שם יכולנו לקבל עוד מידע ולשמוע סיפורים אישיים יותר על הנשיא השביעי של מדינת ישראל. אבל רגע, למה לקפוץ לסוף? יש עוד המון תחנות בדרך, לפני הנשיאות. אתה צודק, נתחיל מההתחלה. עזר נולד בתל אביב, בשנת 1924. המשפחה שלו הייתה פעילה מאוד ותרמה לבניין הארץ. דודו חיים, אח של אביו, היה מדען חשוב והנשיא הראשון של מדינת ישראל. אבא של עזר, חיליק, היה אגרונום ועסק בין השאר בניסויים בחקלאות בחוות אהרונסון. במהלך מלחמת העולם השנייה נהרג בן דודו של עזר, מיכאל, שהיה טייס בחיל האוויר הבריטי. האירוע השפיע כנראה על עזר, שהחליט שהשאיפה שלו היא להתגייס גם הוא לחיל האוויר המלכותי של הוד מעלתו. צריך לזכור שמדינת ישראל לא הייתה קיימת עדיין, והשלטון שהיה כאן היה בריטי. בשנת 1942, כשהוא היה בן 18, עזר התגייס לצבא הבריטי. אבל עוד לפני הגיוס הוא הספיק לעשות רישיון טייס אזרחי. מה שהביא אותו לאחר גיוס להיות נהג. אמנם זו לא הייתה השאיפה שלו, אבל תרומה היא תרומה. וחוץ מזה, הוא לא ויתר. שנה אחר כך הוא התקבל לקורס הטייס בחיל האוויר המלכותי של אנגליה, ובשנת 1945 הוא יכול היה להתגאות בחנפי הטייס עליהם הוא חלם. לפעמים חלומות מתגשמים. ב-1946 הוא השתחרר עם הצבא הבריטי. הקריירה האווירית שלו תמשיך, אך לפני כן הגיע הזמן לספר קצת על ההיכרות עם אשתו, ראומה. עזר פגש את ראומה בפעם הראשונה בעיר באזל שבשוויץ בשנת 1946 כשהיה בצבא הבריטי. הוא הציע לה לטוס איתו ללונדון, אבל היא סירבה להצעה. אבל אין מה לדאוג, הגורל עשה את שלו. 3 שנים אחר כך ויצמן נסע בג'יפ בדרך לתל אביב. בצד הדרך עמדה צעירה, ועזר החליט להציע לה טרמפ. הוא כמובן היה מופתע לגלות שמדובר באותה אלמה. שנה אחר כך הם כבר התחתנו. איזו שמחה! בשנת 1947, סמוך להחלטת האו"ם להקמת מדינה יהודית, הוצע לעזר להצטרף על שירות האוויר לישראל, מה שקדם לחיל האוויר. הוא כמובן הסכים, ובמהלך מלחמת העצמאות כבר הטיס תחמושת ומזון ליישובים שהיו במצור בנגב, בגוש עציון ובדרום לירושלים. מהר מאוד הוא התמנה להיות מפקד טייסת. הטייסת הראשונה כללה לא פחות משני מטוסים שלמים. צריך גם לזכור שמטוסים של התקופה ההיא נראו אחרת לגמרי מאלה שאנחנו מכירים כיום. לא היה להם קר. אחרי המלחמה, עזר היה אחראי על חיזוק חיל האוויר הצעיר, תכנן תוכניות ודאג להצטייד במטוסים חדשים ומתקדמים. הוא היה מפקד של בסיסים בחיל האוויר וטיפס בסולם עד שנהיה מפקד החיל. היה לו אפילו מטוס משלו, הספית השחור. גם כאשר היה מפקד בסיס, הטיס בעצמו מטוסים לקרב. זאת דוגמה אישית. זאת, כמו היום, זוג עם פצצות. ההבדל הוא היום שהיום ממריאים סקיוקס עם הרבה פצצות ואנחנו המראנו מסרשמיט עם 2 פצצות. ותקפנו את הטור, כפי שאמרתי, שהיה מונח באשדוד. פגענו ברכב, פגענו בכמה דברים, הפסדנו מטוס, נפל לנו מטוס, חזרנו הביתה. זו הייתה הפעולה הראשונה של מטוסי קרב אחרי 2000 שנה. אחרי שפשט את המדים, עזר הצטרף למפלגה בשם חירות והיה חבר כנסת ושר תחבורה. במהלך התקופה הזו נפצע שאולי, הבן שלו, מאש של חייל מצרי בזמן שהיה חייל בתעלת סואץ, על הגבול עם מצרים. בשנת 1977 הוא מונה להיות שר ביטחון בממשלה של מנחם בגין. אתם יודעים מה עוד קרה באותה שנה? התחילו שיחות שלום בין מצרים לישראל, והנשיא המצרי סאדאת הגיע לביקור בכנסת. במהלך שיחות לגיבוש הסכם השלום נוצר קשר טוב בין סאדאת לעזר. אחרי כל כך הרבה הרוגים ופצועים משני הצדדים, אני חושבת שהם החליטו שאת הקרבות הם יפנו לתחום אחר. בשנת 1993, עזר נבחר להיות הנשיא השביעי של ישראל. בתקופת הנשיאות שלו נחתם הסכם שלום עם ירדן.
בנוסף, הוא הזמין את יושב ראש הרשות הפלסטינית לבית שלו בקיסריה, כדי לתת דוגמה ולהראות שגם אנשים עם חילוקי דעות יכולים לשבת ולדבר. אך מעבר למפגשים עם מנהיגים, היו לעזר דברים לא פחות חשובים לעשות. לכן הוא נהג להסתובב ביחד עם ראומה ברחבי הארץ ולהיפגש עם האזרחים. עזר הקדיש תשומת לב רבה לקליטת העולים החדשים. הוא האמין שהיהודים צריכים לחיות בארץ ישראל. הוא שהה במקלטים עם תושבי הצפון בזמן שהיישובים שהם הופגזו. הוא גם הרבה לבקר את הפצועים ולעודד את רוחם. נראה לי שהוא היה איש אכפתי, חם ולבבי. בשנת 2000 הוא התפטר מהנשיאות. ב-24 באפריל 2005, בגיל 81, הוא נפטר בביתו, אחרי כמה חודשים שהיה חולה. הוא נקבר באור עקיבא, ליד שאולי בנו, אחרי טקס שבו נפרדו ממנו אזרחים רבים ומנהיגי המדינה. אבל נשיאים יכולים להיקבר בחלקת גדולי האומה, בהר הרצל שבירושלים. כנראה שעזר החליט שכמו בחיים שלו, גם במותו, הוא רוצה להיות חלק מהעם. הדברים שאמר ראש הממשלה אריאל שרון בהלוויה של עזר מסכמים את הדרך הייחודית שלו. דורות טייסים, חיילים ובני נוער התחנכו על סיפור חייך. עשינו דרך ארוכה יחד. הלכנו בדרך הקרבות וחלמנו על ימים אחרים. ליווינו את חברינו שנפלו בקרבות, קיבלנו החלטות של חיים ומוות, וכל זאת כדי לחיות כאן בשלום ובביטחון.